I'm still drinking it. Ah, sorry. No, that's she got me. No. I am the Spanish. מה אתה עובד במלון? מה זה עבודה, נחשב עבודה מועדפת? לא, אני לא משומד פה, זה זמני כזה. מה זמני? לפי הבגדים אתה עובד של המלון, לא? טוב, מה זה? מה, את חוזר של שבת? לא, סליחה, אני סתם מתעניינת, אתה לא חייב. אני מוזיקאי, אוקיי? באתי לפה לעבוד על המוזיקה שלי, מחפש מוזות לאלבום חדש. פה אין מוזות, מקסימום מדוזות. אני תמר. ניוטון. מה זה, מה אתה עושה? תשאר שאני מדבר קצת, אתה יודע. אולי לא שמת לב, אבל אני אורחת, אתה עובד פה. יאס! מה? אני סתם מתחתי איתך. מתחת אותי? אני מתה על מתיחות, הייתי אלופת התיכון כזה. מה? לא כזה מצחיק. די, נו, מה יש לך? אני התבדחתי. בסדר, אני כנראה לא מבין את הבדיחות האלה. טוב. אתה לא צריך להיות כזה ראשון. מה הגעת? זהו, לא משנה. נו, מה? סך הכל ניסיתי עוד איך נדע. היי, אני מצטער. בסדר. סליחה, באמת, אני פשוט חדש פה, אני לא כך... אתה כזה בתי מאמין וכל דבר בחרת. אני עוד פעם מסתלבט עליה, לא יודע. מה? אתה כל הכל פעם עובד בפח. טוב, יאללה, אין לי כוח לזה. תודה, נשאר לכם טוב. אני אותם. אתה יכול להביא לי סודה? טוב, אוקיי, מה הבדיחה הפעם? בדיחה? אתה עובד פה, לא? לא, זה לצד השני.